ניוסקין חברה שקיימת בשוק כבר 24 שנה. זה לא שהיום אנחנו פה ואולי מחר לא. ניוסקין חברה יציבה ומבוססת. ניוסקין הינה חברה ציבורית שקופה. אנחנו נסחרים בנסדק של ארצות הברית תחת האותיות NUS. אנחנו בדירוג האשראי הגבוה ביותר שניתן על ידי חברת דן אנד ברדסטריט. מה זה אומר? חברת ניוסקין עמדה אחד לאחד בכל הדוחות וכל התחזיות שניתנו לבורסה. למה הנתון הזה מאוד חשוב לכם? נספר לכם בהמשך. ניוסקין נכון לזמן עריכת מצגת זו פעילה ב-47 מדינות. מה אכפת לכם שלחברת ניוסקין מרכזים לוגיסטיים ב-47 מדינות? קרוב לוודאי שאתם מכירים מישהו בחול או מישהו שמכיר מישהו בחול. במרחק שיחת טלפון והפניה לאחד מאתרי האינטרנט שלנו, אותו אדם יכול לקנות מוצר או להצטרף כזכיין בכל אחת מהמדינות הנ"ל. עבור הקישור לניוסקין, אתם תתוגמלו על כל פעילות של אותו אדם ושל האנשים אותם הוא יקשר לניוסקין ישירות לחשבון הבנק שלכם בישראל. לאחר פעילות של שנה כזכיין בחברת ניוסקין, חשבון התמלוגים שלי מורכב מ9 מדינות, ביניהם ניגריה, אוסטרליה, סלובקיה ועוד. מדינות שלא הכרתי בהם אף לא אדם אחד. ניוסקין מספקת לכם תשתית לפתיחת עסק בינלאומי חסר גבולות. זה הכוח שלנו. מעל 130 מדענים PhD, 8 מהם זוכי פרס נובל. בזכותם אנחנו נמצאים בקדמת הטכנולוגיה, המחקר והפיתוח. בזכותם אנחנו כל כך בטוחים ביעילות ואפקטיביות המוצרים שלנו. החברה מספקת חומר פרסומי, קטלוגים, דיסקים, סרטי תדמית ועוד, והאיכות הגבוהה ביותר במחירים מצחיקים של שקלים בודדים. אתם מקבלים חינם אתר אינטרנט השווה מיליוני דולרים, המתורגם לעשרות שפות, ומכיל תוכנה שעוזרת לכם לנהל את הרשת שלכם. זכינו בעשרות פרסים והוקרות בכל רחבי העולם. נציין 2 מהם. הראשון, פרס הסטיבי הוורד, האוסקר של עולם העסקים. מעולם חברת מזון או תוספי תזונה או חברה המשווקת בשיטת השיווק הרשתי לא הגיעה אפילו להיות בין המועמדים לפרס. בשנת 2005 זכינו לראשונה בפרס הסטיבי הוורד, החברה החדשנית ביותר בארצות הברית, חברה שמשנה את תפיסת הבריאות בעולם. בשנת 2007 זכינו פעם שנייה בפרס, והפעם החברה שתרמה הכי הרבה למען האנושות, בהאכלת עשרות מיליוני ילדים רעבים ברחבי העולם. מרשים, נכון? מה יוצא לכם מזה? כיצד המונופולים, המוצרים, החברה והתשתיות הנ"ל יעזרו לכם להגשים ולממש את החלומות שלכם? כיצד אתם יכולים להרוויח כסף? על מה וכמה כסף משלמת לנו ניוסקין? לתשובה לחץ המשך.